וכל מה שנשאר בי הפרחים שאת נתת לי קמלו בינתיים פרחים ואין אני הלכתי עכשיו חוזר על עקבותיי אחרי שלא מצאתי את שחיפשתי לכל אחד יש זכות לחלום צירות נייר במים רציתי רק לשוט הכי רחוק אני אדם משום מקום שמחפש לא רק סיבה לנשום תראי בניתי לנו בית כשהוא נולד אני נתתי את מה שלא היה לי קוצים שמה שלא נותנים לשכוח דוקרים אותנו ולא פי לכל אחד יש זכות לחלום צירות נייר במים רציתי רק לשוט הכי רחוק אני אדם משום מקום שמחפש לא רק סיבה לנשום לכל אחד יש זכות לחלום צירות נייר במים רציתי רק לשוט הכי רחוק אני אדם משום מקום שמחפש לא רק סיבה לנשום חוצים זה כל מה קיום התפילה בגטאות. עם כיבוש פולין, בספטמבר 1939, רוכזו היהודים בערים והוטלו עליהם מגבלות רבות. בחודשים שלאחר מכן, הוקמו גטאות שנועדו לבודד את היהודים מן האוכלוסייה המקומית. המסגרות הקהילתיות על חבריהן ומוסדותיהן,
עמדו במצוקה וחוסר עונים, נוכח ציבור שסבל תנאי חיים קשים ביותר. רעב, מחלות, עבודות פרך וצפיפות חמורה. ציבור זה הגיב למציאות החיים בדרכים שונות, ובהן הניסיון לשמור על אורח חיים דתי ולדבוק בערכים מסורתיים. היו אלה חיים דתיים בצל המוות. הרב קלונימוס ספירה, האדמור מפיאסצ'נה, ניהל בגטו ורשה אורח חיים חסידי עד סמוך לתחילת הגירושים, ונשא דרשות של שבת שעסקו בנסיבות הימים. תפילה שנאמרה בגטו ורשה תפשין בית. ריבונו של עולם, האזינו לכל... זכי בי לפעמים, ואם זה עוד מסע נואש אל הצריף אל המגרש, במסירת העיר הישנה איש לא יחכה בתחנה. Come on!
Opa!